מתנות של שמחה, האיגרת הנצחית של היום תהילים 9.22. בתהילים 9.22, התנ״ך אומר, אני שמח איתך ומלל את שמך, עליי. תהילים 9.22 על שמחתו ושבחו של אלוהים יכול להיות מיושם בדרכים רבות בהקשר של היום. בדיוק כפי שדוד המלך הביע את שמחתו והילל את אלוהים, אנו יכולים לתרגל גישה של הכרת תודה כלפי החיים. הכרה בברכות שיש לנו והכרת תודה באמצעות הלל יכולות להוביל לחיים חיוביים ומספקים יותר. בעולם המשתנה במהירות של ימינו, בילוי זמן בשמחה ובמערכת היחסים של ימינו עם אלוהים יכול להיות צורה של מודעות. תפילה, מדיטציה או פשוט לתפוס את היופי המקיף אותנו יכול להביא שמחה וסיפוק. מחויבותו של דוד למזמורים יכולה לעורר בנו השראה לבטא את מחויבותנו באמצעות צורות אמנות שונות. כולל מוזיקה. פעילויות יצירתיות שמכבדות את אלוהים יכולות לטפח מערכות יחסים עמוקות ולתעל את הרגשות שלנו בצורה חיובית. פעולת השירה, העלל והנאה יכולה להיות גם חוויה קולקטיבית. מציאת אנשים בעלי דעות דומות לחגוג את אמונתנו ואת פולחנו יכולה לחזק את הקשר בינינו ולתת לנו תחושת שייכות. סאם תשע, שתיים מרנרד, יו אנס דראן, עקשין שווריג'ן סייטן פרוידה זייפינדן. אינדם ווי אנס אף קאט קאנזנטריארן יוונדי אין פרספקטיב דרדנט ברקת אינמן, קאננ וריזיליאנס אין יונדי יוונדי עקשין שווריג'ן סיטווישן די עוורדית פרספקטיב בווארן. אהבת השמחה והשבח יכולה להיות מעבר להתמסרות אישית. שירות וחסד לאנשים משקפים כבוד לאלוהים ועוזרים להפוך את העולם למקום טוב יותר. יהי רצון שתבורכו. תודה שהקדשת מזמנך. הירשם כמנוי כדי לשתף.